בית הכנסת העתיק חירבת מעון, עוטף עזה, לא רחוק מקיבוץ נירים. וכאן למעשה בחשיפה ארכיאולוגית נמצאה רצפת פסיפס מאוד מאוד יפה, שמתוארכת למאה החמישית והשישית לספירה, תקופה ביזנטית, מקביל לתקופת המשנה והתלמוד. וכאן למעשה התקיים יישוב יהודי שבמפת מדווה מזוהה עם כיישוב שנקרא מנואיס. בשיבוש שם זה מעון, לא להתבלבל עם מעון שנמצאת בדרום הר חברון. אורכו של בית הכנסת הוא בערך כ-20 מטר. יש פה למעשה אולם תווך יפה מאוד, שכמובן במרכזו רצפת הפסיפס וגומחת תפילה, גומחת אפסיס שפונה לכיוון ירושלים. אפשר לראות אותה, אפשר לראות אותה למעשה במרכז התמונה. שם סביר להניח היה ארון הקודש. רצפת הפסיפס מתארת למעשה אמפורה גדולה מאוד, שממנה יוצאים הרבה מאוד מדליונים, ובכל מדליון משובץ בעל חיים. אפשר לראות יפה את הטווס שנמצא פה, ויש פה את הנמר, צבי. צפה מאוד יפה, מדהים.